תשמע... אחי? מה זה השפה הזה? בוא נ... יאללה, עכשיו אני פה עם... היי. שרה. ו... דוד, ואני פה גם, אבל... לא משנה. ו... אשר. היום אנחנו נעשה קומפטישן, בוא נראה מי יוציא הכי הרבה כסף. יאללה. אז כולנו לבחור. אני מגרדת... את זה, כי זה הכרטיס המנצח. כן, וזה בס... לא נראה לי אף פעם קראתי את זה. בספוסו, אוקיי. איזה אתה רוצה, זה או זה? אוקיי? ברור. יאללה, בוא נתחיל. אני רוצה גדול. מה מתחיל? לא, בוא נתחיל עם הכרטיס המנצח, אבל שנייה, כל השאדו. אתה באמת רוצה להתחיל עם המנצח? אנחנו צריכים אור. ממש. ניצחת. באמת? Stop doing that. I believe every time. אני תמיד מאמינה לך. אסור לך לעשות לי את זה. אבו... את הולכת לקרוא את הכ... למה את מגרדת כל כך חזק? היי, we're allowed to be חזק. איזה הפסד. ניצחת ב-350. באמת? כן. באמת? כן. באמת? לא, צלמי את. צלמי. Wait, that's good, no? Yeah, זה טוב. צריך שלוש סימנים. שלוש על אותו דבר ואני קיבלתי שתיים, או זה לא הכרטיס המנצח, איזה ביוס. ו... היד שלך מסתיר את הכרטיס, אשר. ו... שאתי שאתה מומחה. כמה? כלום. זה up to you, דוד. טוב, זהו. אבל... וואי, זה... יש 25, לא? אבל צריך שלוש, אותו דבר. הם מראים לך, they show you what you could have won. תגידי את זה בעברית. הם מראים לנו מה היינו יכולים לנצח. זהו, זה תלוי בך. אתה חייב לנצח. No pressure. בלי pressure. אתה צריך למצוא מטוס. מטוס. אני אוהב מטוס. So it's down to... רק האלף שקל נשאר. רק האלף... כי אנחנו ננצח אלף. יאללה. טוב, נראה לי איזה... תגמור לגרד את זה. אתה לוקח יותר מדי זמן. פה אנחנו יכולים לנצח. לא, לא, אני צריך... הכל. יכול להיות שאנחנו ננצח. יאללה. יאללה, so many bugs. No, stop eating me. יאללה, תגיד לי כבר אם ניצחנו. No, no, no. I need to do all of it. הנה, ניצחנו? I never buy winning tickets anymore. בעברית. אני... מה, מה, מה? מה? אני איבדתי את כל הכסף. אולי יש? לא, יש לך פה 10 אגורות. ניצחת ב10 אגורות. דוד ניצח. בגלל שניצחת, לך תשאיר שם. או ש... בוא תשאיר פה. תעמוד פה ותשאיר לנו שיר הניצחון. אבל אנחנו אקסיים. Love is an open door. Love can be so much more with you. With you. With you. Love is an open. יש פה עוד ילד שמצטרף אליכם. צריכה לעמוד פה כדי לשמוע את עצמך. Love is an open door. כן. Say bye. Bye-bye. Say bye. Bonjour. אתם תלמדו איתנו אנגלית. אתם יכולים להגיד ביי, אז זה גם בעברית ביקון. Can you say... Goodbye. Goodbye. רגע, עוד מילה אחת, עוד מילה אחת. בננה. Yeah, we're teaching them three words. למדתם את המילה בננה. Telephone.